מה זה, קרלוס, מה אתה אוכל שם? אני? סתם אוכל המבורגר. נהוג לאכול גלידה בפעם השלישית, אבל כבר אכלתי גלידה. אני לא יכול לספור את הפעמים כבר על היד, כמות הפעמים שמרטינס חטופים אצלי. אני קרלוס אמיליו, אני בני מלסה. ואנחנו חטפנו בפעם השנייה את לירון מרטינז שלנו היקר. מספר 2 של עומר רב פקד עומר מרטינז. ללירון יש מספר דברים להגיד, אבל לפני שהוא יגיד, נעליים, שלוף! לראש כוון. זרוק! עכשיו הוא ידבר. קדימה. אני לירון מרטינז, את כבר לא יקר, אני היד ימין של רב פקד עומר מרטינז. בעקבות השיר של קרלוס ומשפחתו, החלטתי להעלות המודעות על משפחת אמיליו ולחשוב שאני איזה גבר. אבל בסך הכל אני נעל בית בלי בית. אנחנו הומלסים באדום למי שעדיין לא יודע. משפחת מרטינז זה ארגון של שוטרים במשטרה בפיקוד רב פקד עומר מרטינז. אני הולך להישחט עכשיו וסביר להניח שתראו גם תמונה שלי, הגולגולת שלי. המסר האחרון שלי בחיים זה שאני הומוקוקסינל מסריח שאוהב לדבר מעל הגובה שלי, ובנוסף יש לי ארגון של שוטרים מסריחים בצבע אדום. שיהיה חג סוכות שמח. כל הכבוד כל לירון. הכבוד! כל